6:30 בבוקר, קר מאוד. באזור התעשייה של חדרה, כמה מטרים ממשחטת עוף טנא, תרנגול חוצה את הכביש. הנוצות שלו מרוטות, הוא מדדה קצת וזה נראה שקר לו. הוא מנסה להצטנף ליד קיר בטון. הוא בר המזל שנמלט מהמשחטה שאליה מועדות פנינו כדי לצלם. אחרי המשמרת במשחטה מצמיד אלינו את עומר. עובד ותיק כדי שיפקח עלינו ויוודא שאנחנו לא מפריעים. את השלב הראשון בתהליך פספסתם, הוא אומר. פורקים את הסחורה כאן ברחבה ומעבירים אותם למחסן. שם הם מחכים לשחיטה. אני יודע כמה זמן חיכו שם התרנגולים. ההמתנה יכולה להימשך שעות, ואפילו יותר מיממה אם המשחטה לא פנויה. במחסן רועש וקר. התרנגולים מתקרבלים כדי להתגונן מהקור, אבל הצפיפות בכלובים מעוררת מאבקים והסתבכות בסורגים. מאות או אלפי כלובים מונחים שם אחד על השני, ובכל אחד מהם עשרות תרנגולים. כלובים נראים ישנים. סורגי ברזל רבים, שבורים או מעוקמים, וכמה מהם פצעו את העופות. בברזל מעוקם אחד נתפסה רגל. תרנגול אחד מדמם מהראש. עופות אחדים נמלטו מבעד לפרצות, אבל מישהו מחזיר אותם לכלובים. עובד משחטה שולף את הכלוב העליון. הציוצים מתחזקים, התרנגולים מתכווצים בפחד, מנסים להתחמק, אבל אין לאן. יד אנושית תופסת תרנגול בכנף, והוא נאחז בסורגים בציפורניים בכל הכוח. אבל עובד המשחטה יודע בדיוק איך ללחוץ ואיפה למשוך, והרגל נתלשת מיד. עכשיו הוא תופס את התרנגול בכנפיים ומעביר אותו לשוחט. הוא תופס את הציפור בבסיס כנפיה קרוב לצוואר, מקפל את הראש שלה לאחור ותופס גם אותו באותה היד. בידו השנייה הוא חותך חתך עמוק בצווארה. לרגע נראה שבכך נסתיימה הדרמה, כשגוויית ציפור לבנה ודוממת מונחת בידיים שלו. הוא מנסה לפתוח עם האצבעות שלו את החתך עוד קצת. וזורק את התרנגול לתוך דלי צר, כשהפנים שלו כלפי מטה, ורק הרגליים מציצות מתוך הדלי החוצה. פתאום אני מבין מה זה הרעש הזה שמהדהד סביבי כל הזמן בחלל המשחטה. זהו כל פרפורם של עשרות עופות הנכבטים בגסיסתם בתוך כלי המתכת. מול המסוע הארוך עומדים פועלים המחזירים לתוך הדליים תרנגולים שבפרפורי גסיסתם הצליחו לחלץ עצמם מתוכו. עשרות שורות של מסועים עוברות בכיוונים שונים, בגובה העצום של המבנה, נושאים בעלי חיים שכבר דומים יותר לאלה שאפשר לראות בסופרמרקט. תרנגולים עוברים על פניי, תלויים על גבי המסוע, רגליהם למעלה. הפנים שלהם מוצפים דם, הם עדיין מסרבים לוותר על חייהם. כל אחד ואחת במאבק הפרטי שלו. חתך בגרון לא הרג אותם. במשך כמה דקות ימשיך הדם להגיע למוח מתוך כלי דם יקפיים. העופות מקפלים את הרגליים שלהם, מנופפים בכנפיים, ומנסים להשתחרר מהלפיתה. מנסים להשתחרר מהלפיתה המתכתית בקרסול. אני נדהם מהזמן הרב שהם כואבים את הקזת הדם שלא נפסקת. הדם נכנס להם לתוך העיניים, לקנה הנשימה. הם מתנשפים, מתפרעים, מתעוותים מכאב, מרפים, שוב מתפתלים, צעקות מכל עבר. ואז עומר אומר לי בגאווה שהיום אנחנו שוחטים 50,000 עופות. בחלל צר שלא מיועד למעבר אנשים, מתקרב המסוע למכונה שתמרות את הנוצות של העופות מעל גופם. מבעד לפתח המכונה אפשר להבחין במכשירים המסתובבים במהירות. נוצות עפות לכל עבר. מן הצד השני של המכונה יוצאים מוצרי אטליז. לפחות הם כבר לא מתנועים. חלק מן העופות נחתך הראש במהלך המריטה. חלק מהראשים המגוטשים תלויים עדיין תחת גוף שמן וחשוף. והעופות המפרפרים ממשיכים לזרום לתוך המכונה. החלוק, כיסוי הראש והפנים שלי מלאים בדם ובנתחי בשר קטנים וחמים.
בדרך הביתה, במכונית, גיליתי שאדם חדר לבגדים דרך החלוק.